רבותיי, בואו, אנחנו אומרים הלוואי שזה יהיה אמיתי. בואו נתפלל, הלוואי שזה יהיה אמיתי. אומר הזוהר הקדוש, זה כתוב בזוהר, מי שלא יודע, שעה שפותחים את ההיכל, מתעוררים אורות גדולים בשמיים וביבה אל אלעיני, שלומר, צריך האדם להגיד, בריך שמת דמרי אלמה, בריך כי יתרח ואתרח. ירותך עם עמך ישראל, ארץ עונך עם עמך ישראל. ירותך עם עמך ישראל. מה כתוב בהמשך? אנא עבדה כדקוד שבריחו, לסגיד נקמה. אני אוהב שקשבו שאני משתחווה לפניו, ומקמד עיקר הוא הייתה, ולפני הכבוד והעיקר של התורה. ענה עבדה דקות שבריחו, הלוואי. מה אתה רוצה שאני אברך אותך? ברוך אותי שאני עבד! שוגע. ברוך אותי שאני עבד השם! עבד השם. בבא סאלי היה עבד השם. דוד המלך היה עבד השם. שאול המלך היה משיח השם, היו עבדי השם. הרב שטיינמן, עליו השלום, הרב עובדיה, הרב כדורי, עליו השלום, שגם זה הייתה פטירה שלו, עבדי השם. עבדי אנשים שהעניקו חמה בקומתם. זה שהוא עובד אצל הקדוש ברוך הוא והוא מתבטל אליו, הוא נהיה חלק ממנו. מחובר בלי שום נתק. כל מילה שהייתה יוצאת מהפה שלו הייתה מתקיימת. כל ברכה. דברים שלא יעלו על הדעת שאי אפשר לדמיין בשכל אנוש. זה היה בבא סאלי. היה בתגזר עומר והיה קומלך. מהקטנות, מהקטנות שלו זה היה לקחת בקבוק רק אחד ולמזוג לשבעת אלפים איש וזה לא נגמר. מה זה? איך זה עובד? מאיפה? מה יש לו בער של ערק? אנשים היו באים לבבא סאלי, רבותיי, תקשיבו טוב, אנחנו דיברנו על שתייה, אה? בבא סאלי היה שותה. הרבותיי, אנשים היו באים לבבא סאלי, שלא יודעים לשתות בחיים שלהם, איך שותים. מה אם הוא שותה, הוא משתקר. לבבא סאלי שב. עכשיו הוא מוזג, הוא לא מוזג כוסית. הוא מלא לו כוס ערק. הרב, די, הרב. חבר מתייחס אליו. שרב. שרב, שרב בחוץ עכשיו יהיה, איזה שרב, אני אמות. הרב, אני לא יכול לשתות. שתה, הרב, אני צריך לנסוע הביתה. אתה תיסע, תשתה. רבותיי, הוא שותה, אנשים מעידים. אני לא יכול לשתות מים, מה, אני שותה כוס ערק, אני שותה מים. אני שם אותה על השולחן, הוא מלא עוד אחד. שרב. אנשים מעידים שנסעו, מי, אני מכיר אנשים, נסעו, דוד שלי. מי? נתיבות. עד ירושלים, אחרי שש כוסות ערק מהבבא סאלי. הוא אומר, לא כאב ראש, לא מרגיש כלום, שתיתי מים. כלום, נוסע, רואה את הכביש, HDI. אתה לא מאמין. אין דברים כאלה, רבותיי, מטורף, אני אומר לכם, זה לא דברים, לא, לא, בבא סאלי סע, הכל בסדר. אתם לא מבינים בכלל, רבותיי, זה אי אפשר לתפוס בשכל אנוש, מה מדובר? אנשים מסתכלים, פעמים חס ושלום, על רבנים גדולי עולם בזה, תגיד, אתה מטורף?